הגבעות הכחולות, ריקוד של איציק סעדה, שער הגאולה גיל, המשקל המוזיקלי שלושה רבעים, קצב של ולס. אנחנו מתחילים בוולס פתוח וסגור, האחת, שתיים, שלוש, ואחד אל השני, סיבוב שלם בהתקדמות, שתיים, שלוש. עכשיו מחליפים מקום, הבן מאחורי הבת והבת מלפני הבן, שהבן עושה סיבוב ימינה והבת שמאלה, ואחת, שתיים, שלוש, כפיפה, שתיים, שלוש. וכל זה חוזר בהחלפת תפקידים. עכשיו הבת מתחילה בשמאל והבן בימין, ואחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, סיבוב שלם. עכשיו הבן מלפנים, אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש. ואז החלק השני. בואו נעשה ביחד את החלק הראשון, ולס פתוח, החל, ו... 1, 2, 3, 1, 2, 3, סיבוב, 2, 3, החלף מקום וכפיפה, 2, חוזר, 1, 2, 3, 1, 2, 3, וסיבוב, 2, 3, 1, 2, 3, כפיפה, 2, 3. חלק שני, צעדת ולס לפנים ברגל החיצונית, סיבוב שלם דרך פנים אל פנים, ושתי צעדות ולס לפנים, 1, 2, 3, ועוד תוספת משקל, 2, סיכול, בפנים אל פנים. ואז אנחנו נפרדים בשתי צעדות ולס, כל אחד עושה סיבוב סביב עצמו, הבת שמאלה, הבן ימינה. אחת, שתיים, שלוש. אחת, שתיים, שלוש, עוד צעדת ולס, חוזרים אחד אל השני עם הרמת ידיים, משקל, שתיים, סגירה, ואנחנו מוכנים לחלק השלישי. בואו בבקשה ביחס נעשה את החלק השני, ולס פתוח וסיבוב דרך פנים אל פנים, החל ו... אחת, שתיים, שלוש, סיבוב, שתיים לפנים, אחת, שתיים, עוד אחד לפנים, משקל וסיכול, שתיים, סיכול, נפרדים. נפרדים, חוזרים ידיים למעלה. הופ, שתיים, שלוש, משקל, שתיים וסגור. החלק השלישי, אנחנו עם הפנים בכיוון התנועה, שוב ולס פתוח אחד, את הוולס השני כורכים את הבת, היא מסתובבת סיבוב שלם, שתי צעדות ולס לפנים, עוד צעדת ולס פותחים, היא מסתובבת ימינה, וחוזרים, מסתובבת שמאלה, וביחד, וביחד. וזה חוזר שנית, זה חוזר פעמיים. ביחד בואו נעשה... ולס פתוח ולכרוך את הבת, החל ו... אחת, שתיים, שלוש, לכרוך את הבת, וקדימה, וקדימה, שחרר אותה ימינה, היא מסתובבת, ושמאלה, ווולס ביחד, וחוזר עוד פעם, וטם, לכרוך את הבת, לפנים, שתיים, שלוש, לפנים, שתיים, לשחרר אותה, שתיים, שלוש, לחזור, שתיים, שלוש, ביחד, והכל מההתחלה, ואחת עם המוזיקה, בבקשה. ירד לגבעות הכחולות, ירח עלה מרחף על חולות, עוד רגע ושוב ידלק הכוכב, יאיר את שבילי החלב. Hello.